משוב חיובי ומשוב שלילי. מה זה משוב חיובי? משוב חיובי זה כמו תגובת שרשרת. משהו שקרה, זה גורם למשהו דומה לקרות, וכמו פצצת אטום זה עולה ועולה. זאת אומרת, כל שינוי במערכת מביא לשינוי נוסף באותה מערכת. זה נקרא משוב חיובי, וזה גורם לעליות, למגמות עלייה, וגם גורם למקומות ירידה. פה בצד ימין אפשר לראות מערכת דומה של המחירים בשוק הנדל"ן. שם זה קצת יותר מסובך, כי לא רק המחיר משתתף במסחר, אלא גם יכולת של בני אדם לקנות או למכור נדל"ן, וזה גם תלוי בנטייה של הבנקים לתת הלוואות או לא לתת הלוואות. וגם פה יש משוב חיובי, כשהנדל"ן עולה, גם היכולת של הבן אדם להלוות יותר גדולה, ואז בנקים נותנים יותר, עד שההלוואה הזאת מתפוצצת והכל חוזר בחזרה. ופה אני מגיע למשוב שלילי, שזה דבר שמגביל את המשוב חיובי, וזה גורם להתפוצצות של הבועות, וזה גורם ליציבות של המסחר. זאת אומרת, השוק עולה ויורד על ידי אנשים, כשהמחיר עולה יותר מדי, יש אנשים שמתחילים לחשוב, אולי זה יותר מדי, כדאי לצאת לשוק. אלה שיוצאים ראשונים, אז הם גורמים לאחרים כבר למכור. ואז המסחר מתנהג בשני גבולות, יש גבול תחתון וגבול עליון. זה משוב שלילי. הנה פה אני מגיע לשלב שאולי אני אעביר את זה לירון, והוא יסביר מה... כאן יש לנו דוגמה בעצם של באמת הניתוח המקרה של מניית אפל. מה שאתם רואים בקו הכחול, לא יודע אם רואים את זה בסוף, מה שרואים בקו הכחול זה בעצם ההתנהגות בפועל של מניית אפל. ורצינו לבדוק האם היה ניתן לגבי מניית אפל לזהות את המגמה השלילית המשמעותית הזאת, שכאמור קרתה לאחר השקת אייפון 5 ב-19 לספטמבר. עכשיו, הגרף הכחול הוא בעצם ההתנהגות המניה, והגרפים הצבעוניים הם בעצם מה שהאלגוריתם שעליו נדבר בהמשך זיהה באופן שוטף. עכשיו, מה שאפשר לראות כאן, שב-24 לאוגוסט היה איזשהו סיגנל שלילי מאוד, כאשר הסיגנל הזה הוא היה מאוד עקבי ביחס לכל טווחי הזמן. כמו שאפשר לראות, יש 6 טווחי זמן, כאן מצוינים 5, אבל באופן עקרוני יש 6 טווחי זמן, גם טווח קצר, גם טווח בינוני וגם טווח ארוך. אפשר לראות שב-24 לספטמבר היה איזשהו סיגנל מאוד מאוד משמעותי לסיגנל השלילי. אמנם אפל המשיכה קצת לעלות, אך מי שמכר בנקודה הזאת, שבאזור כמעט $700, אפשר להגיד שהוא בהחלט מרוצה, במיוחד היום, שהמניה עומדת באזור ה-430. אז זה בעצם הסיגנל השלילי המאוד משמעותי, ממש חריג. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים פה, אז זה גרף של כמעט שנה, אני לא רואה פה איזשהו סיגנל בגודל הזה, לאורך הטווח הזה. זה סיגנל חיובי, ממש סמוך אליו. נכון, היה סיגנל מאוד חיובי, ובדרך כלל, ברגע שיש כזאת אמפליטודה, בין חיובי לשלילי, זה אומר שהולך להיות איזשהו שינוי מומנטום, וזה סימן, בוא נגיד ככה, זה סימן אזהרה. אם יש אמפליטודה קפיצה, ואחרי זה יש ירידה, באמת, בטווח המיידי, באמת, כמו שאתה אומר, המניה עלתה. אבל לאחר מכן, זה היה סיגנל ביי? כאן זה היה סיגנל ביי, נכון. זה היה סיגנל ביי, אבל אם אתה רואה את הגודל של האמפליטודה, הגודל נמדד ביחס בין מחיר המניה, בין הגרף
סגול לבין הגרף הצבעוני. אז אם אתה בודק את הגודל של הגל הזה לעומת גודל הגל הזה, הגודל כלפי, כלומר, המרחק כלפי מטה הוא הרבה יותר משמעותי, והמרחק ביניהם הוא בכלל משמעותי. וזה אינדיקציה לחוסר יציבות ולאיזושהי נקודת פיתול במחיר המניה ואיזושהי נקודת הזרה. איך מתייחסים גם לכל השוק עצמו? בסך הכל היו פה אירועים חיצוניים ומפח נפש, יש פה ציפיות לאייפון 5 והמפח נפש, בשביל זה גם ירד. האלגוריתם לא קורא חדשות, הוא לא יודע בכלל, הוא עוקב רק אחרי התנועות הכסף. רק אחרי תנועות הכסף במניה, בהמשך אנחנו קצת יותר נרחיב איך בעצם זה עובד. אבל הוא לא יודע בכלל, האלגוריתם לא יודע בכלל שיש אייפון 5, הוא לא יודע גם שהיה אייפון 4 בעבר. הוא עוקב אך ורק על התנועות הכסף בשוק, אם זה בא לידי ביטוי בתנועות הכסף בשוק. אם נוצר מומנטום או משוב שלילי, כמו שדוקטור רויטמן ציין, אז הוא יכול לזהות את זה. גם של האופציות אתם מוכרים? לא. או רק של זהו, זה נראה בדיוק כמו בסיס. אם היית שם גרף של וגה של אופציות באותו מקום, זה נראה בדיוק אותו דבר. זה פשוט נראה כמו שאתה מודד מומנטום. התחזיות ניתנות ביחס לנכסי בסיס בלבד, ולא ביחס לנכסים שתקופים עם התלות בזמן. למה? מכיוון כמו קצת אני מקדים את המאוחר, אבל אנחנו צריכים מידע היסטורי. לגבי אופציות יש בעיה עם מידע היסטורי, ולא ניתן, המערכת לא יכולה ללמוד את ההתנהגות, כי יש איזשהו טווח לאופציה. אופציה חיה, זמן מאוד קצר. זמן מאוד קצר. יש פה גם שימוש בטכניקות של ביטוח טכני? לא, בכלל לא, אנחנו בהמשך נפרט. אם כולם ישתמשו באלגוריתם הזה, אז הגרף ישתנה. עם כל השווקים, קודם כל אנחנו מדברים פה על מסחר במחזורים מאוד משמעותיים. ובאופן עקרוני אתה צודק, אם כל השוק ישחק על בסיס אלגוריתמיקה, ברור שזה ייצור איזשהו עיוות, זה נכון, זה נכון, זה ייצור מצבי קיצון, כמו שאנחנו רואים במסחר של ה-HFT. אבל זה פחות או יותר מתוך המקרה של אפל. אם יש עוד שאלות בקשר לשקף הזה, אז כן, בבקשה. כן, אם היית מסתכל על מניות אחרות, לא רק על הדוגמה הזאת, כן. יכול להיות שגם היית רואה מין תופעה כזאת שהולך לקרוא משהו ולא קרה שום דבר. בוודאי. קודם כל זה הכל עניין של הסתברויות. קודם כל זו דוגמה מוצלחת, אתה צודק, אבל זה משחק, יש לנו עוד הרבה דוגמאות, בהמשך נראה. בסופו של דבר זה משחק של הסתברויות, כמו כל מערכת כאוטית. יש פה אלמנט של הסתברות, אין 100%, ואף אחד, ומי שאומר שיש 100%, אז זה לא נכון, אין 100%, זה משחק של הסתברויות, זה case study לגבי אפל, בהמשך אנחנו נראה הרבה מאוד case studies לגבי מניות אחרות, אנחנו נציג את זה בהמשך. בבקשה. נקודה אחת אני רוצה להוסיף, שמי שמסתכל על כל הסיגנלים, מהתחלת הספטמבר, רוב הסיגנלים היו לשלילה. זה לא רק בהתחלת אוגוסט. מהתחלת אוגוסט עד לספטמבר. וצריך גם לראות על העקביות של הסיגנלים. מבערך פה, רוב הסיגנלים התהפכו כבר לשלילה. אז אחד כזה, אם אתם מתייחסים לאינטגרציה של סיגנלים, אז רואים שאפילו מפה זה התהפך. אז רק שהסיגנלים היו חלשים עד אז. אוקיי, בואו אני אמשיך עכשיו. אקראיות זה גם חלק מהשוק. אקראיות זה דבר שאנחנו לא יודעים איך למדוד, וזה קורה כשהשווקים הם לא יודעים בדיוק לאן ללכת. הם מגיעים לנקודה מסוימת ועלים יותר מדי, ואז מה שקורה, אנשים מתעייפים, יש נפח מכירות קטן, ובתוך הנפח המכירות קטן אז יש גם כן תנודתיות גדולה, כי בשביל שהמכירה תתבצע צריך שלצד אחד המכר שיהיה לו צד שני שקונה.
ואם אין מישהו שיקנה, אז המחיר יורד, ואז יש תנודתיות, וזו תופעה ידועה של אקראיות בזמן של, זה בדרך כלל קורה בתנאים של חוסר ודאות לאן השוק יפנה. יש פה גם כן קשר מאוד מעניין למכניקה קוונטית, יש ויכוח מפורסם בין איינשטיין ובור. בור אמר שאי ודאות זה עניין הבסיסי של המכניקה קוונטית, ואיינשטיין לא אמר לא, הוא אומר שזה שיש אי ודאות זה שאלה שיש גורמים שאנחנו לא יודעים שמשפיעים. יש משתנים שמשפיעים על מה שקורה ואנחנו פשוט לא יודעים את זה. במקרה שלנו, במקרה של מסחר, אז יש עניין של אקראיות בגלל מישהו, אוקיי, יש סוחר אחד גדול, חזר מהפסקת צהריים 5 דקות לפני הזמן, כשכולם עדיין היו בחוץ, והוא נתן פקודת מכירה גדולה. באותו זמן לא היה אף אחד שיקבל את הפקודה שלו, ואז המחיר צומח. זה דבר שאי אפשר לחזות, ויש עניין של שגיאות מחשב, שגיאות של התוכנה, ויש עניין של משחקים, יש בתחום HFT יש כל מיני תוכנות שאמורות להשפיע על השוק, לגרום לנפילות, ואחר כך מישהו אחר קונה, ואז הם מרוויחים גם מזה. אז יש כל מיני מניפולציות שקורות לזה. אבל זה קורה תוך יום אחד, זה לא קורה במשך הזמן. אז לסיכום פה, כשיש תנודתיות גדולה, זה סימן שצריך להיזהר, צריך אולי לצאת מהשוק או לשנות את הסטטיסטיקה, את החוקי פוזיציה. כן. אוקיי, פה זה דבר מאוד בסיסי וזה דבר שחשוב, שהשוק המניות יש לו כל מיני בועות. יש בועות שנמשכות דקות ויש בועות שנמשכות שנים ואי אפשר להיפטר מהן, אי אפשר להגיד חוק לא יהיה בועה, כי זה דבר מאוד בסיסי, זה חלק מהתהליך של מציאת המחיר ההוגן בשוק. אבל מה שכן, מי שיכול לזהות בועה, הוא יכול או להרוויח ממנו או איך קוראים לזה? להתרחק ממנו, כן, להינצל ממנו, לא לנצל או לנצל, כן. והעניין הוא שבשביל להגיע למחיר ההוגן, המניה צריכה גם לעלות מעל זה ולרדת מזה, ומה זה בכלל מחיר ההוגן? זה פיקציה, כי המקום הזה ממוצע של המחירים זה כמעט ולא קיים. אז הנה פה השוואה שהשוק כל הזמן מתנהג כמו נהג השיכור, שכל הזמן הולך ימין ושמאל. אז פה לסיכום, המפתח לשוק זה לדעת איזה מצב אנחנו נמצאים. אם זה מצב של משוב חיובי, משוב שלילי או אקראיות. ומי שיודע איזה מצב, גם המצבים האלה יכולים להיות באותו זמן, בטווחי זמן שונים. למשל, בטווח זמן ארוך זה אולי מגמה, אבל בטווח זמן קצר זה אולי משוב שלילי. ויכול להיות גם להפך. אז מי שיודע להכיר את זה, זה עניין, אם אתה רוצה לקנות או למכור, זה הכל תלוי איזה מצב אתה חושב השוק נמצא כרגע. אז אני הסברתי שהשוק